יש הרבה תאריכים חשובים בלוח השנה היהודי, אבל רק לילה אחד נקרא ליל שימורים. מעניין, המילה הזאת מופיעה בכל התנ"ך רק במקום אחד, פעמיים באותו פסוק. אז מה זה בעצם שימורים? האם הכוונה לציפייה, לזיכרון, או אולי לשמירה? ומי בעצם שומר בלילה הזה? השם שומר עלינו, או אולי אנחנו שומרים על משהו? מה שבטוח, אין עוד לילה כזה. בואו נתחיל מהפסוק. ליל שימורים הוא להשם, להוציאה מארץ מצרים. הוא הלילה הזה להשם, שימורים לכל בני ישראל לדורותם. מהחלק הראשון של הפסוק עולה שהלילה הזה קודם כל שמור להשם. ורש"י מסביר, הקדוש ברוך הוא שמר וחיכה ללילה הזה כדי לקיים את הבטחתו להוציא את ישראל ממצרים. שמתם לב איך כתוב? הוא הלילה הזה. חז"ל מלמדים שיש רמז ל5 ניסים גדולים שקרו דווקא בלילה הזה. כשאברהם היכה את 4 המלאכים כתוב ויחלק עליהם לילה. ביציאת מצרים כמובן ויהי בחצי הלילה. בימי חזקיהו ויהי בלילה ההוא ויצא מלאך השם ויח במחנה אשור. בימי מרדכי ואסתר בלילה ההוא נדדה שנת המלך. וגם הגאולה העתידה תהיה באותו לילה. בחלק השני של הפסוק נאמר שוב שזה לילה להשם, אבל הפעם כתוב שימורים לכל בני ישראל לדורותם. רש"י מצטט את דברי חז"ל שזהו לילה משומר ובא מן המזיקים. כלומר, שבלילה הזה יש סגולת שמירה מיוחדת לעם ישראל שלא ינזקו בו. אגב, יש למשפט הזה גם השלכות מעשיות. למשל, ידוע שבקריאת שמע שעל המיטה אומרים פסוקים לשמירה, אך לא נוהגים בליל ט"ו בניסן לומר אותם, כי זה מיותר. יש שמירה מן המזיקים בלילה הזה. כמו כן, שאלו בגמרא, מדוע ניתן לשתות 4 כוסות יין? והרי ידוע שנזהרים מלאכול או לשתות דברים בזוגות, בגלל המזיקים. ושוב, התשובה היא שאין לחשוש לכך בליל הסדר, כי הוא לילה שבו השם שומר עלינו מהמזיקים. עד כאן ראינו שהשם שמר את הלילה הזה כדי להציל אותנו, ושומר עלינו לדורות בלילה הזה מפני המזיקים. אבל ניתן לפרש גם אחרת. אבן עזרא מפרש שבתחילת הפסוק השם שמר עלינו ולא נתן למשחיתים לבוא לביתנו ולנגוף, ולכן אנחנו שומרים ומקיימים את אכילת הפסח והמרור כדי לזכור את השמירה של השם. אז שימורים הם לדורותיכם נשמע כמו אחריות שלנו. לקיים את אכילת קורבן פסח ואכילת המרור. הגמרא מתארת תיאור מאוד מיוחד של מה שקורה בליל הסדר בזמן אכילת קורבן הפסח ואמירת ההלל. והאמר רב משום רבי חייא, כזיתא פיסחא והלילה פקע איגרא. רש"י אומר, לכל המולת ההמון מההלל דומים כאילו הגגים מתבקעים. זה לא רק הרעש של שירת ההלל האדירה שמזיזה את הגגות של הבתים, זו הקדושה המדהימה הנוצרת בלילה המיוחד הזה בעת אמירת ההלל. מתאר זאת היטב רבי צדוק מלובלין. ובכל ליל פסח צריך שירגיש שינוי ואור חדש, כמו בעת יציאת מצרים. ומזה מופיע הקדושה לכל החג ולכל המועדים הבאים, שרגל זה ראש השנה לרגלים. כמו שנאמר, השיר יהיה לכם כליל התקדש חג. והיינו שבשעת ההלל נפתח האור, שנפקע האיגרא, הגג, ונתבקעו הגגים, ונתגלה עצם השמיים לטוהר. איזה אור מיוחד אפשר להרגיש בזמן אמירת ההלל בליל הסדר. לא כדאי לפספס. יש מושג בקבלה שנקרא עולם, שנה ונפש. אלו 3 מימדים של הבריאה. המרחב, עולם, הזמן, השנה, והאדם, הנפש. כשאדם נמצא בבית או בשולחן ליל הסדר שלו, זהו המרחב, העולם. בליל ט"ו ניסן, ליל השימורים הגדול והשמור מכל הבחינות, אז הלילה הזה זה ציר הזמן, זה השנה. כשהוא אומר את ההלל ונמצא בתפילה להשם ומרגיש את האור הגדול של השם, זה האדם הזה, הוא הנפש. זהו רגע קדוש במיוחד, שבו 3 המימדים האלה נפגשים. כדאי לנצל את הרגע הזה ולבקש ולקבל כוחות לכל השנה כולה, וגם לגאולה שלמה בעזרת השם. ליל שימורים שמח, חג פסח כשר ושמח.